שלום לכולם. אני הייתי רוצה בזמן הקצר שנותר, מעבר לעובדה שאני המכשול ביניכם לבין קפה או משהו בסגנון, לדבר קצת על איומים רחוקים, גם מבחינת הטווח וגם חלקם רחוקים מבחינת המימוש שלהם באזור שלנו. כמובן שהמצגת הזאת מבוססת על חומרים גלויים, הדעות שמובעות כאן הן דעות שלי ולאו דווקא של המכון שממנו אני מגיע. בעצם אנחנו, כשאני מדבר על הציר הבליסטי בין איראן וצפון קוריאה, יש הרבה מאוד קווים מקבילים בין התוכניות הטיליות של שתי המדינות, מעבר לעובדה ששהאב הוא בעצם גרסה מקומית של נודונג ודברים מהסוג הזה. שתי המדינות מקיימות מספר תוכניות של טילים לטווחים שהולכים ומתארכים. הטכנולוגיות שנכללות ביכולות של המדינות האלה הולכות ומשתפרות, גם מבחינת דיוקים וגם מבחינות נוספות שבחלקן אני אוכל לגעת. במהלך השנים ראינו לא מעט מסמכים מעניינים שחלקם הודלפו, דוח מאוד מפורסם של האום, שלא פורסם מסיבות ככל הנראה לחץ של סין, מדבר על השורה המתמשכת של הפרות של צפון קוריאה על סנקציות כאלה ואחרות, כאשר מדובר בין השאר על העברה של טילים בליסטיים, מה שמכונה BM-25, שצוין כאן קודם, לטווחים ארוכים ביותר, לאיראן. אנחנו לא ראינו באיראן, והאיראנים כמובן לא הראו את זה בצורה פומבית, הימצאות של טילים כאלה באיראן, אבל ראינו הימצאות של מרכיבים שלהם, בעיקר מנועים, ואני אתייחס לזה בהמשך. אותם ממצאים של דוח אום רשמי קובעים שצפון קוריאה ואיראן יש להם טכנולוגיות טיליות משותפות, וקיימים לא רק קשרים בתחום הזה של פיתוח וייצור משותף, אלא גם דברים נוספים ברמה של העברה מסודרת של טילים באמצעות חברות התעופה הלאומיות, שוב תוך הפרה של סנקציות בינלאומיות גם על איראן וגם על צפון קוריאה. אם אני מסתכל על צפון קוריאה, אז המגוון של הטילים שם הוא בהחלט מגוון נרחב, בהבדל אחד מרכזי בתחום של טילים בליסטיים. אנחנו לא רואים פיתוחים בליסטיים שמבוססים על דלק מוצק בצפון קוריאה, למעט הגרסה המקומית שלהם ל-SS-21 הרוסי, והם מתבססים על טכנולוגיות של דלק נוזלי, שלזה יש כמובן השלכות מבצעיות מסוימות, משך התדלוק והכנות לירי. חלק מהדלקים שהצפון קוריאנים משתמשים בהם הם דלקים שניתן לאחסן אותם לתקופות מסוימות, כלומר אפשר להסתיר טיל מתודלק, לצאת החוצה ולראות, אבל הדברים האלה בסופו של דבר כמובן פחות גמישים מדלק מוצק. הייתי רוצה, אם אנחנו מדברים פה גם על ההיבט האווירי, להתייחס להיבט מסוים, מי שהזכיר כאן קודם מהקהל את ה-S300, אז אנחנו ראינו מערכת שלפחות מבחינה חיצונית דומה, מבחינת רכב מקם פייס דרי, והזבילים, לא ראינו מה יש בפנים, זה בצפון קוריאה. ובאיראן ראינו מה שנקרא מצעד החביות, כן? אנחנו רואים פה איזשהו דגם שאולי מה שנקרא רצון לעתיד, אבל בוודאי מדובר פה על מערכות דמה. אבל מה שאנחנו רואים בפיונגיאנג, לאחר זמן מסוים אנחנו רואים את זה צועד ונוסע גם בטהרן, ומה שנוסע בטהרן יכול להגיע לכל מיני מקומות אחרים. מידת שיתוף הפעולה בין המדינות היא מאוד מאוד נרחבת, אנחנו רואים את זה גם בהיבט של תשתיות קרקעיות וגם באופן מיוחד בנושא של טיסות לחלל. אז תצלומי לוויין מאפשרים לנו לבחון גם את התפיסות ואת הבנייה של תשתית קרקעית. במקרה הזה צילום העליון הוא מצפון קוריאה, מתקן שבו נכנסת מסעית עם הטיל עליה, במקרה הזה של שיגור לוויין, עושים כאן איזשהו הליך של אינטגרציה ויוצאים החוצה, והמקבילה של זה באיראן. קני ניסוי סטטיים למנועים רקטיים גדולים משמאל בצפון קוריאה, מימין באיראן. אנחנו רואים שהדברים האלה הם כמעט זהים, ולא מפליא הדבר ששיתוף הפעולה, צוין כאן קודם הסכם מ-2006, עוזין, נכון?
שנות ה-80 זה עוד אחורה, אבל אנחנו ראינו גם, סליחה, לא ב-2006, ב-2011, ביקור רם דרג מצפון קוריאה, שבין היתר נועל חלק מהפיתוחים האלה בין שתי המדינות. יפתח ציין פה את סימורג, משגר הלוויינים העתידי, שאם לא יהיו להם יותר מדי צרות, אז הם אמורים לנסות אותו עוד במהלך הקיץ הקרוב. מדובר בטיל גדול, דומה במידת מה לאונחה הצפון קוריאני, שהצליח סוף סוף בראשית 2013 לשגר לוויין לחלל, לאחר מספר כישלונות. אני אתייחס לכישלונות האלה ומה הם מלמדים אותנו, מלמדים לא מעט. הבדל משמעותי שהייתי רוצה לעמוד עליו שלא צוין כאן קודם, זה בין היתר הסוג של מה שנקרא רנם, רכב נושא משגר, או טל באנגלית, כלי רכב שמניידים את הטילים, מזקיפים אותם ומהם יורים. באיראן אנחנו רואים התבססות על משגרים, וזה הטקס שהיה בשבוע שעבר, מסירה, אגב בספירה מדוקדקת, נספרו שם 25 משגרים. והשאלה היא האם באמת כולם חדשים או חלקם רק נצבעו לצורך העניין, זו שאלה פתוחה. בשלב זה אנחנו רואים משגרים איראנים מפיתוח עצמי שנגררים על ידי מסעיות, וכמובן מסעיות כאלה אפשר לקנות בשוק החופשי בצורה פשוטה, בעוד שבצפון קוריאה אנחנו רואים רכב אחוד שהוא דומה לרכב המוכר של טילי סקאד, רק עם הערכה, ואנחנו רואים שיש לו 10 גלגלים במקום 8 ברכב הרוסי המקורי. דבר נוסף שאנחנו רואים זה מבנה הראש הקרבי, במקרה הזה מה שמכונה טריקוני, שאנחנו ראינו אותו קודם באיראן, ורק אחרי מספר שנים ראינו אותו בצפון קוריאה. והשאלה הנשאלת היא, האם היה נודונג מקורי עם ראש קרב פשוט יותר והאיראנים שיפרו ושיתפו את הידע, או שזו תוכנית משותפת, או שזה משהו אחר, כלומר זה בא מצפון קוריאה אבל מסיבותיהם לא הראו את זה. אבל אנחנו כן רואים דוגמאות של פיתוחים איראנים מקוריים שחוזרים אחר כך לצפון קוריאה בהקשר אחר. ה-BM25 שצוין כאן קודם, לא מזמן, לפחות בקהל אני יכול להסתכל ולראות מספר אנשים שהיו מאוד מוכזבים מכך שצפון קוריאה לא שיגרה בסופו של דבר את הטילים האלה, רצינו לראות אותם באוויר, ובמילים עדינות לסחור את פיהם של כל מיני אנשים שטוענים, לא ישראלים, שטוענים שהטיל הזה בכלל לא קיים, ואם הוא קיים הוא לא עובד, וכיוצא בזה טיעונים שונים ומשונים שמוכרים פה לחלק מהאנשים. ידוע מהדלפות השונות, גם של ויקיליקס וגם של הדוח של האום, שהמקובל הוא ש-19 טילים מהסוג הזה הועברו לאיראן. כפי שציינתי, האיראנים לא הראו שום דבר, לא טיל שלם ולא, בוודאי לא ביצעו ניסוי ירי, גם הצפון קוריאנים לא. מה שכן ראינו באיראן, ואפשר לראות זה בצורה מאוד ברורה, אנחנו ראינו חלקים של הטיל הזה, במיוחד שני מנועים ששולבו במשגר הלוויינים האיראני המבצעי ספיר, שהם נלקחו בעצם ממנועי הניהוג והתמרון של הטיל המקורי הרוסי R-27. אלה תמונות, שתי אלה מאיראן, זו תמונה מאוקראינה מאיזה מוזיאון קטן שבו רואים את המשאבות, זה אותו דבר. מתוך בעצם מזבלה של מפעל באוקראינה, מקייב, מי שמכיר, מנוע שזרוק שם, ומנועים דומים שהוצגו באיראן, ואחד שיצא מהים. מכיוון שצפון קוריאה שיגרה לאחרונה בינואר בהצלחה לוויין לחלל, זאת אומרת השיגור הצליח, הלוויין אבל מת, כלומר לא עבד אפילו דקה, אבל זה לא כל כך חשוב, כי מה שהיה חשוב זה הדגמת היכולת להגיע למסלול. דרום קוריאה ניהלה מבצע מרתק של חילוץ שברים מהים, עוד נחזור על זה בהמשך. והדבר שראינו באפריל 2012, בהתחלה הוא כונה KN-08, זה כינוי גרמני כזה, השם הרשמי כבר זוהה, זה HS-13, הואנגסונג 13, טיל או דגם של טיל או כוונה, הצהרה על יכולת עתידית או על איזושהי תוכנית. גם פה רבים מאוד הוויכוחים בקרב האנשים שמתעסקים בנושא הזה, דעתי לפחות, מדובר בפרויקט אמיתי, בטיל תלת שלבי, דלק נוזלי לטווחים מאוד מאוד ארוכים, עדיין לא ICBM, עדיין לא טיל שיכול לסכן את ארצות הברית באופן ישיר, אבל בכל מקרה אנחנו מדברים על משהו באמת גדול ביותר, איזשהו מודל שמידלתי אותו בזמנו, כ-19 מטר או משהו בסגנון הזה, קשה מאוד היה להוציא מידות מדויקות, אבל זה הכי טוב
יכולתי לעשות. ואנחנו רואים גם את ההקשר של פרוליפרציה, לא רק של טילים, אלא גם של נושאים קרובים. לא ניתן לשגר טיל מהסוג הזה ללא רכב כבד, והרכב הזה הוא רכב מתוצרת סינית, שזה הדגם האזרחי שלו, למטרות שונות, הנדסיות, מנופים, מטענים חורגים וכיוצא בזה, שבתורו מבוסס על פלטפורמה שמקורה בבלרוס, אותו מפעל מסעיות וטרקטורים של מינסק, או ראשי תיבות מז, שמוכר לכולנו, ויש לנו בעצם שורה שלמה של חברות כאלה ואחרות, כולל אגב חברה סינית או תאגיד סיני שבכלל קשור בנושא של משגרים חלליים, אזרחיים ומדעיים לכאורה, הכל מתחבר ביחד ואיכשהו מוצא את דרכו לפיונגיאנג, וקשה מאוד להניח שמסעיות מהסוג הזה יוצאות מסין בלי אישור ממשלתי ובלי שהסינים מבינים מה המסעית הזאת אמורה לעשות בסוף הדרך. כשהסתכלנו על התמונות האלה, אז יש תמונות לא רעות בכלל, ואפשר היה, זה כמובן מה שנקרא wishful thinking אולי של הקוריאנים, אפשר היה קצת לעשות מידול של הדבר הזה. לא מדובר בסתם דגם של מישהו שלקח דיקטים ופחים, כמו שנכתב בכל מיני מקומות, מייצג ככל הנראה פרויקט אמיתי. כמובן לא ראינו גם בהקשר הזה שום ניסוי שיגור. מה שכן ראינו זה חלק מהטכנולוגיה הזאת שבאה לידי ביטוי בשיגורים לחלל. אז אחד, ראינו תשתיות קרקעיות, לא הצליח לקוריאנים, בפעם הראשונה הם הזמינו הרבה מאוד אנשים מהמערב לבוא ולראות שיגור, הם לא ראו את השיגור שנכשל אגב, הם כן ראו את התשתיות וראו את הטיל והלוויין, זה היה באפריל. בינואר הם לא הזמינו אף אחד ואז דווקא הצליח להם. על כל פנים ראינו את הדברים, אנחנו מדברים על משגר לוויינים כבד, גדול, והדבר המעניין הוא הוצאת השברים הללו מהים. עכשיו, זה לא נדיר שלמטרה של מודיעין טכנולוגי שולפים כל מיני דברים מהים, ראינו דברים כאלה בכל מיני מקומות, בכל מיני הזדמנויות. מה שהרבה יותר נדיר זה שהדוחות האלה מפורסמים. ודרום קוריאה פרסמה את הדוחות, בהתחלה הם הוציאו את השלב הראשון, חלק מהשלב הראשון, במקרה זה החלק שהכיל את המחמצן. מאוחר יותר הם עשו עוד, סך הכל שלושה מבצעים שונים שאספו גם את מערכת ההנאה. ואז די הופתענו לגלות שגם שם יש הנאה בניהוג באמצעות מנועים רקטיים קטנים ולא באמצעות מה שנקרא להבי סילון או ג'ט ויינס, וראינו את הדברים הללו. הדרום קוריאנים באדיבותם גם פרסמו את הנתונים לגבי החומרים, חומרי המבנה. אנחנו כבר מדברים פה על טילים שלא עשויים מפלדה כמו הדור הראשון של טילים בליסטיים, אלא סגסוגת אלומיניום ומגנזיום, נותן חוזק אבל בעיקר חוסך במשקל, משליך כמובן על הטווחים, ובסך הכל יש לנו היום הבנה לא רעה בכלל של הטכנולוגיות הטיליות הכבדות. דבר כזה זה לא טיל בליסטי, זה כמובן משגר לוויינים, וצוין כאן קודם נכון, זה לא אותו דבר, אבל זה מאוד דומה, וזה אותם אנשים שקשורים בשתי התוכניות האלה, גם בקוריאה הצפונית וגם באיראן. יש עוד כמה דברים בדוח הזה שבאופן רשמי לא פורסמו, אבל הגיעו לאן שצריך. יש עוד כמה דברים מעניינים, הייתי אומר מוצרים ממדינות אחרות שאני לא אכנס אליהם. יצא דוח שהייתי כן רוצה להתייחס אליו של רנד, שמעריך את האיום מטילים צפון קוריאנים. והוא נכתב על ידי מומחה גרמני, מוכר פה בוודאי ליושבי השורה הראשונה חלקם, בשם מרקוס שילר, ובין היתר הרעיון שם שבעצם צפון קוריאה לא יודעת לפתח טילים, היא לא יכולה לפתח מנועים רקטיים, ובעצם הטכנולוגיה היא כולה טכנולוגיה רוסית, והגדילו לעשות, ואפילו מדובר היום בדוח הזה על טילים שמיוצרים בהסתר איפשהו ברוסיה עבור צפון קוריאה. אפשר להתווכח על הדברים האלה, יש כל מיני טיעונים שונים ומשונים, ואולי קצת רואים סחיפה לכיוון המציאות אצל אותו מומחה ואצל אחרים, זאת אומרת זה לא דעת יחיד. הדעה אומרת שמדינה של אנשים רעבים לא יכולה לפתח טילים, ועוד כל מיני דברים שהאידיאולוגיה מאחוריהם אגב היא מאוד ברורה, היא אידיאולוגיה מובהקת נגד תפיסות של הגנה אקטיבית נגד טילים, שפחות או יותר בעיני אנשים מסוימים, לא אגיד אזכיר שמות, אבל חלקם יושבים ב-MIT ובסטנפורד, זה שורש כל רוע. לעומת זאת, כשאנחנו מסתכלים על התבטאויות רשמיות און רקורד של שר ההגנה הקודם
הקודם של ארצות הברית, רוברט גייטס. אנחנו רואים ב-2010 וב-2011 הוא מדבר על צפון קוריאה שהיא בתהליך של הפיכה לאיום לארצות הברית, וביוני 2011 הוא אומר North Korea now constitute a direct threat to the United States. מבחינת הטווחים, ולא מקרה שארצות הברית פיתחה את המיירטים הגדולים והציבה אותם בצפון ארצות הברית. שר הגנה הקודם פנטה מדבר על כך שאיראן משפרת את הקטלניות ואת היעילות של המערכות שלה בתחום הטילים על ידי שיפור דיוק ובין היתר על ידי ראשים מתפצלים. דובר כאן קודם על פצצונות בסקאדים סוריים, הם לא היחידים שמתייחסים לזה, ויש גם התייחסויות ברעיונות של בכירים איראנים שבראייתם גם ירי מתח וגם ראשי קרב מתפצלים זו מבחינתם התשובה למערכות הגנה אקטיביות, והם לא מתייחסים רק אלינו, מתייחסים גם לארצות הברית שפורסת מערכות כאלה באזור המפרץ הפרסי. ומה שהודלף זה שהרמטכ"ל האמריקאי הנוכחי הזמין דוח שלא פורסם, אבל הדבר קיומו של הדוח כן פורסם, דחוף ביותר, שנועד להעריך את היכולת של צפון קוריאה בפיתוח טילים לטווחים מאוד מאוד ארוכים עד כדי בין יבשתיים. והדוח הזה בצורה מאוד מאוד ברורה, לפחות ממה שפורסם, מדבר על כך שגם הטיל שראינו הגדול מהווה בעצם פרויקט אמיתי. מעבר לכך אנחנו רואים שמשותפת הטכנולוגיה הטילית לטווחים כמעט בין יבשתיים בין איראן וצפון קוריאה. ורק נזכיר את דבריו של מי שהיום שר הביטחון שלנו, יעלון, בכנס הרצליה לפני שנתיים, שדיבר על כך שאיראן עבדה על או עובדת על פיתוח של טיל לטווחים של כ-10,000 קילומטר עם מערכות הנעה שמבוססות על דלק מוצק. אז מה שנאמר בכנס הרצליה אפשר לחזור עליו בכנס הזה בלי לגלות סודות. כשאנחנו מסתכלים מה קורה באיראן, אז תשתיות חדשות מוקמות בבסיס החלל שלהם בסמנן, כולל, עוד לא נחנך רשמית, לכן אין לנו תצלומי קרקע יפים וטובים, אבל זה צפוי כנראה עוד הקיץ, מה שנקרא מרכז החלל על שם חומייני. ואנחנו רואים את התפיסה, מגדל שיגור נע גדול, כמעט 50 מטר גובהו. הטיל אמור לעמוד כאן בזמן השיגור, יש שם מין בור כזה ללהבות ומסיטי הדף. שיטה שאנחנו רואים אותה בסין ואנחנו רואים אותה בקוריאה הצפונית, לא אתפלא אם יש הרבה מאוד בנייה של קוריאנים שם. אנחנו ראינו סימנים לכישלונות שיגור, שניים לפחות שיש להם עדויות לווייניות ממקורות גלויים. אנחנו רואים כאן סימני פיח על משטח השיגור, ואנחנו ראינו גם שריפה שהשמידה שם את הטיל בספטמבר 2012, משהו לא כל כך טוב עובר על תוכנית הטילים האיראנית לאחרונה. גם לא ראינו שיגור של סג'יל כבר כמעט 3 שנים. אז רק לסיכום, כשמסתכלים על קשת האיומים מהדברים הקטנים שאנחנו רואים אותם פה בזירה, כדאי גם להסתכל רחוק מבחינת הטווח, רחוק מבחינה גיאוגרפית, והאיומים של עוד כמה שנים בוודאי יהיו מאתגרים עוד יותר למערכות ההגנה. תודה רבה.